שלום לכולם, ערב טוב. מכובדיי, נשיא האוניברסיטה הפתוחה פרופסור קובי מצר, המשנה לנשיא עניינים אקדמיים פרופסור אביעד חפץ, דיקן הלימודים האקדמיים פרופסור חיים סעדון, חברי הסגל הבכיר של האוניברסיטה הפתוחה, עובדים, סטודנטים מצטייני הנשיא, בני משפחה ואורחים יקרים. אני מתכבד בזה לפתוח את טקס מצטייני הנשיא לשנת תשע"ו, ברוכים הבאים. 302 סטודנטים יוכתרו היום כמצטייני נשיא. 39 מבין הסטודנטים המצטיינים לומדים לתואר שני. בנוסף למצטייני הנשיא, קיבלו בימים אלה 190 סטודנטים לתואר שני ועוד 989 סטודנטים לתואר ראשון, תעודת הצטיינות של דיקן הלימודים האקדמיים על הישגיהם המיוחדים. אני מברך אותם ואתכם על הישגיכם יוצאי הדופן. הצטיינות היא ביטוי לשקדנות, כישורי למידה מעולים וסקרנות, אך יותר מכל הצטיינות היא הרגל, חתירה ללא פשרות להצלחה ולשלמות. ואכן, עבור 78 מצטייני נשיא, 26% מכם, זה אינו טקס ההצטיינות הראשון באוניברסיטה הפתוחה. זו הזדמנות טובה לאחל לכולכם שנמשיך וניפגש בטקסי מצטייני הנשיא גם בשנה הבאה ובהמשך הלימודים. אני מזמין את פרופסור קובי מצר, נשיא האוניברסיטה הפתוחה, לשאת את דברו.